שלום לרב פקד ירדן פוגל, מפקד יחידת מעיין בחטיבה לביטחון פנים במשמר הגבול. שלום. שלום, שלום לכולם. בוא נחזור אחורה בבקשה לאותו יום שבת, שמחת תורה, פרוץ הלחימה. אז ראשית, בפתח דבריי, אני רוצה למסור מעומק הלב תנחומים למשפחות השכולות, והרבה הרבה אהבה וחיבוק חם לכל משפחות החטופים והנעדרים, והחלמה מהירה לכל הפצועים. אז בעצם אנחנו מתחילים החל מיום שבת, השביעי באוקטובר, תופס אותנו שרובנו בבתים וחלק מהיחידה נמצאים במשימות השגרה שלנו. אנחנו בעצם מתחילים עם אזעקות רבות בכל רחבי הארץ. אני מתגורר באשקלון, אז אנחנו מרגישים את זה מאוד מאוד חזק ומאוד טוב. ובעצם החל מהשעה 6:30-7 בבוקר, אני וכלל היחידה וכלל החטיבה בעצם מוקפצים מהבתים, כי אנחנו מבינים שיש פה משהו אחר. אנחנו מוקפצים מהבית, כולנו נפגשים בבסיסים שלנו, ומשם אנחנו בעצם מתחילים לקבל משימות, ומה שנקרא, אנחנו מגיעים לגזרת הדרום ומתחילים להילחם בכל הבא ליד. מתי אתה מבין שמדובר באירוע חריג כזה שמעולם לא חוויתם? אנחנו בעצם מבינים את זה רק כשאנחנו מגיעים לשטח ולאט לאט מתחברים האירועים מכלל הכיוונים, ובעצם אנחנו מקבלים עוד דיווח ועוד דיווח ועוד קריאה ועוד קריאה לעזרה, ובעצם אנחנו מבינים שאנחנו כבר לא מתמודדים עם אירוע שאנחנו מכירים, אלא אירוע מסוג אחר, אירוע שכמותו אני חושב לא ראינו. אבל חשוב לציין שאנחנו, משמר הגבול, משטרת ישראל, היינו הראשונים בזירות כדי להילחם, ומנענו בגופנו את המתקפה הנוראית הזאת. לצערי הרב, אנחנו מבינים את כמות העבודות של הארגון, ואנחנו שם נלחמים בעצם עד היום הזה, החל מיום שבת, עד היום, אני וכלל השוטרים שלי, וכלל היחידה, כלל החטיבה לביטחון פנים, משמר הגבול והמשטרה, נמצאים מיום שבת בחזית הלחימה ומגינים בגופם על תושבי מדינת ישראל ותושבי הדרום. יש תקרית מסוימת שאתה תזכור במיוחד במשך השנים מהאירועים? כן. ראשית, אני יכול לשתף אותך שביום שבת הגיעו אליי שני שוטרות חדשות, לוחמות, שקיבלנו אותם זה עתה מהטירונות, ובעצם הקבלת פנים שלהם ביחידה זה הגעה למלחמה הזאת. זו פעם ראשונה שבמקום שהם יעברו מה שנקרא אימון מסודר כדי שנכניס אותם לתוך החוויה של היחידה, הם בעצם פעם ראשונה נתקלות במלחמה, וזה משהו שאתגר שאתה כמפקד צריך לקחת אותו בחשבון, כי חוץ מהכשרת הטירונות והלוחמה, היא פעם ראשונה נתקלת באירועים כאלה. זה אירוע אחד. אירוע נוסף של היחידה שלנו, אנחנו בדרכנו מאזור אופקים לכיוון אשדוד, שם אנחנו לנים ונחים אחרי שעות ארוכות של לחימה, ולפתע אנחנו נתקלים באש מכיוון אחת החורשות בדרך בין מושב תפוז למושב שובל. אנחנו כמובן מגיבים באש ומחסלים את אחד המחבלים, מחבל נוסף בורח לאחד היישובים ולאחד הכפרים, ואחרי דקות ספורות אנחנו סוגרים מעגל ביחד עם השירות, ובעצם מבינים שמדובר בזוג מחבלים נוסף שרצה לבצע פיגוע, וכך אנחנו מבינים שהצלנו חיים רבים של היישובים הנוספים שטרם נפגעו ושטרם הגיעו אליהם מבוקשים ומחבלים. אז מה עכשיו? מה המשימה שלכם היום? כרגע המשימות שלנו היא קודם כל מתן תחושת ביטחון לאזרחים, לתושבים. אנחנו פרוסים בכלל גזרת הדרום, החל מהערים בנגב, החל מהפזורות בנגב, ועד הערים באזור לחיש, אשדוד, אשקלון, שדרות, נתיבות, אופקים, וכמובן כל האזורים שבסופו של דבר יש הבדל ברור וגבולות גזרה ברורים בינינו לבין הצבא, ורוב המשימה שלנו היא לתת תחושת ביטחון לתושבים שעוד נשארו, היא לטפל בכל אירוע, כל אירוע שמתקשרים 100,
ואנחנו מבינים שיש אירוע שצריכים את הכוחות שלנו, אנחנו מגיעים במלוא הרצינות, אנחנו מגיעים במלוא העוצמה ומגיבים הכי מהר, כדי שבאמת התושבים יוכלו לישון בשקט. אוקיי, רב פקד ירדן פוגל, מפקד בחטיבה לביטחון פנים במשמר גבול, תודה רבה. ברשותך, אני רק יוסיף משפט אחרון. אני רוצה לומר שאנחנו ארגון חזק, גם המשטרה, גם משמר הגבול, חטיבה לביטחון פנים. אנחנו פה עד הסוף, רוח הלחימה היא גבוהה מאין כמוה, ואנחנו ננצח, ובשם השם נעשה ונצליח.